מה שם כבודו? אורטל. בבקשה, מאיזה... מאיכן? אה? מאיכן כבודו? מלוד. בבקשה. אוקיי. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. רציתי לשאול אותך שאלה על מוצא האדם. כן. מצד אחד יש לי את האבולוציה, כן? מה זה נקרא שזה... יש לי? אה? מאיפה יש לך אותה? קריאה מספרים. איזה ספרים אם מותר לי לדעת? ספר ספציפי שכרגע אני לא זוכר, אבל אנציקלופדיית מעיין אם אני לא טועה. או, מיושן, מיושן. מיושן ביותר, כן, אבל. כן. קראתי את זה כשהייתי ילד, כן. כן. האבולוציה, מצד אחד זה דבר מדעי. לא, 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 סליחה, האבולוציה זה לא דבר מדעי, אבל אני עוד לא תסביר לך. זו תיאוריה לא מדעית, זוהי אמונה עיוורת, חסרת בסיס, אבל אני במשך אסביר לך למה אני מתכוון, תגמור את השאלה. באמת, זה בדיוק מה שאני חושב על ה... טוב, תן לי לסיים בבקשה. בבקשה, בבקשה. אוקיי. האבולוציה, תיאוריה, כן? כן. אשר כמעט והוכחה מעל עבר לכל ספק, היא נורא נורא, ונורא ביותר הגיונית, בגלל... הפשטות שבה, ההגיוניות שבה, אין איך להגדיר את זה. היא דבר כמעט... אני כבר יודע שאתה לא למדת את תיאוריית האבולוציה, וודאי שאתה לא מעודכן בדברים. לא, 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 לא בצורה... אורטל, לא בצורה בכלל, אבל אני אסביר, אני אעזרים לך מעט מהמידע שחסר להגדרה שאתה אומר, עוד מעט, אבל תגמור את השאלה. כן. ומצד שני יש לי את תורת הבריאה. כן. שזה האדם נוצר, אלוהים יצר את האדם, כן. והאישה נוצרה מצלו של האדם. כן. דבר שלפי דעתי, כן? כן. ובגלל דעות קדומות, אפליות מיניות שהיו בזמן... אורטל, אורטל, את השאלה בקיצור, אנא. כן. כיצד אתה יכול להוכיח לי, להפוך דבר מוצק, כן? לגז. אני מדבר על האבולוציה. כן. שבעיניי דבר די מוצק. עכשיו ככה, עכשיו אורטל. כן. לפי אני יודעתי, ותסלח לי שאני אומר את זה, יש פה שתי בעיות. א', יש פה בעיה שהידע שאתה נשען עליו על אודות האבולוציה הוא ידע פופולרי ברמה שהוזרמה לילדים בבתי ספר תיכוניים. בינו לבין המציאות המדעית אין כל קשר. עוד פחות מזה, הידע שאתה מדבר בשמו על התורה הוא פשוט אין לו שום קשר למציאות, ואני אנסה קצת להשלים את החסר. נתחיל מהאבולוציה. תיאוריה, כל תיאוריה מדעית מחולקת לשלושה חלקים שעלינו להפריד ביניהם ולהגדיר אותם. יש עובדות מדעיות, יש תיאוריות מדעיות, ויש אמונות של מדענים. עם עובדות מדעיות אנחנו נוהגים לא להתווכח, הגם שהרבה מהדברים שהיום נראים כעובדות מדעיות מוצקות, מחר מתגלים לא כך. שהרי גם מה שנקרא עובדה מדעית הוא בחפוף לתצפית של האדם ולכלי הניתוח שלו שמשתנים ומשתכללים. ולכן כל מה שהיה נראה כעובדה מדעית בתקופת הפיזיקה הניוטוניאנית למשל, הפך לאפרה דארה בתקופת הפיזיקה האיינשטיינית של היום וחוזר חלילה. אף על פי כן, אנו נוהגים להתייחס ברצינות למה שנקרא עובדות מדעיות. תיאוריות מדעיות, פירוש הדבר, רעיונותיהם של מדענים כיצד להסביר את העובדות המדעיות, אנו בודקים אותם. אם זה מסתדר עם מערכות נוספות, אנו מאמצים אותם. אם לא, זכותנו לנסח תיאוריות אחרות בתנאי שתהיינה הגיוניות לא פחות לפחות. אמונותיהם של המדענים פשוט לא מעניינות אותנו. משום שהסיבה שבגללה אנו מתייחסים לסיסטמה המדעית ברצינות ולא לכל סיסטמה אחרת. למשל, אם תהיה סתירה בין, עם איזה אומן מסוים, לא ימצא חן בין מה שכתוב בתורה, אנחנו לא צריכים להתייחס לזה. יהי לא אשר לא, שישתה מים קרים ויקח וליום. לעומת זאת, אם יש סיסטמה שמתיימרת להוכיח את עצמה, שטוענת שיש האפשרות להוכיח את עצמה, אנו צריכים להתייחס ברצינות. לעומת זאת, לגבי האמונות של המדענים, אנו לא מתעניינים בהם בכלל. ולכן, תיאוריית האבולוציה היא דוגמה קלאסית. היא מחולקת לעובדה מדעית, היא מחולקת לתיאוריה מדעית ולאמונותיהם של המדענים. מה טוענת תיאוריית האבולוציה במשפט קצר, עוד לפני שנגיע לאבולוציה של האדם? תיאוריית האבולוציה טוענת כך.
יצורים מורכבים הופיעו על פני ההיסטוריה אחרי יצורים מורכבים הופיעו על במת ההיסטוריה אחרי הפשוטים יותר. יצורים מורכבים הופיעו על פני ההיסטוריה אחרי הפשוטים יותר. סליחה. יצורים מורכבים הופיעו על פני ההיסטוריה אחרי הפשוטים יותר, והם נוצרו מן הפשוטים בצורה אקראית, ספונטנית. אלה הם שלושת החלקים של המשפט. החלק הראשון, יצורים מורכבים הופיעו על במת ההיסטוריה אחרי הפשוטים. החלק השני, היצורים המורכבים נוצרו מן הפשוטים. והחלק השלישי, בצורה ספונטנית. החלק הראשון, יצורים מורכבים הופיעו על במת ההיסטוריה אחרי הפשוטים, זוהי עובדה מדעית. כשחופרים בשכבות הקרקע בדרך כלל, לא בכל המקרים, יש הרבה סתירות לזה, אבל בדרך כלל, בואו לא ניכנס לפרטים קטנים, כדי לראות אותם בספרו של פרופסור משה טרופ, הבריאה מוצא החיים, בספרו של ליס פטנר, The Fall of the Darwinism Theory, ספר שנקרא Not by Chance, ועוד בספרים כאלה ואחרים, אבל בואו נסתכל רק באופן כללי, היצורים הפשוטים מופיעים בשכבות נמוכות יותר, והמורכבים בשכבות גבוהות יותר. כלומר, המורכבים הופיעו אחרי הפשוטים. זוהי עובדה מדעית. האם העובדה המדעית הזאת מפריעה לנו? כלל וכלל לא. העובדה המדעית הזאת היא בסך הכל גניבה ספרותית מספר בראשית. הרי בדיוק כך מתאר את התורה אלפי שנים לפני דרווין. איך נברא העולם? תחילה העולם היה מכוסה מים. לאחר מכן המים הסתלקו למקום אחד והתגלתה היבשה. לאחר מכן צמחים, לאחר מכן יצורים פשוטים, לאחר מכן יצורים מורכבים. כך שהעובדה המדעית הזאת, שיצורים מורכבים הופיעו על במת ההיסטוריה אחרי הפשוטים, לא רק שאיננה מפריעה לנו, אלא היא משתלבת עם מה שכתוב בתורה, וההפך, היא גניבה ספרותית מן התורה. החלק השני שהוא תיאוריה מדעית, שהיצורים המורכבים נוצרו מן הפשוטים. האם יש אפשרות להוכיח את זה? תיאורטית לא. שהרי נתאר לעצמנו שאתה מסתובב במוזיאון של פולקסווגן ואתה רואה את האבולוציה של הפולקסווגן. כיצד במשך השנים, מהחיפושית של שנות ה-50 עם העיניים הגדולות ועם הבטריה של 6 וולט התפתחה החיפושית עד שהגיעה לקרבל. אתה יכול לראות את שלבי ההתפתחות של המטוס, מהמטוס המצחיק של האחים רייט ועד הג'מבו 747-400 של חברת אלעל, זה החדש. ודאי שרואים את שלבי ההתפתחות. אבל האם מישהו יעלה על הדעת שאיזשהו מטוס פתאום נהיה לג'מבו, לאט לאט? אני קניתי סוברו 79, וחיכיתי בסבלנות שיהפוך להיות למרצדס, ומי שיחזב אותי, אז קניתי מיצובישי. האם זה שאתה רואה קשרים, כשדברים מורכבים שנוצרו מאוחר יותר נראים כמורכבים יותר מהקודמים ובנויים עליהם, האם זה אומר שהם נוצרו מהם? האם זה לא אומר שהם נוצרו במקביל בזה אחר זה? עוד מעט נשאל מה יותר הגיוני. ולו יהי שיבואו ויגידו שאכן זה הוכח שהם נוצרו זה מזה, בסך הכל זו גם גניבה ספרותית מהרמב"ן. רבי משה בן נחמן לפני 750 שנה אמר שהאלוקים ברא יש מאין את העולם חומר אחד שהכיל בתוכו בפוטנציאל את כל מה שנוצר לאחר מכן, וזה אגב מה שגמוב אמר ב-1945 כתוב ברמב"ן לפני 700 שנה כבר בשנת 1200, ומשם נוצרה בצורה מושגחת, נוצרו שאר היצורים בתהליך של יש מיש בצורה מושגחת. כך שגם החלק של התיאוריה המדעית יכול להיות מאומץ על ידינו, ועד רבה הוא כתוב ברמב"ן. החלק השלישי, שכל זה נעשה בצורה ספונטנית, הוא לא תיאוריה מדעית, בוודאי לא עובדה מדעית, זוהי אמונה, משום שאין שום אפשרות פילוסופית בעולם להוכיח ספונטניות. אדם יכול להגיד, לא ראיתי מתכנן, לא שמעתי על מתכנן, אינני מבין מתכנן, אבל הוא לא יכול להגיד, הוכחתי שאין מתכנן. כי אין אפשרות להוכיח שאין, כשטווח המדידה הוא בלתי מוגבל. וכבר אמר גוטפריד וילהלם לייבניץ,
הפילוסוף הגרמני בן המאה ה-17, כיצד אנו, שרק אתמול התחלנו להתבונן בטבע, מעיזים לומר משפטים מוחלטים על המציאות. ולכן, כל מי שיגיד, הוכחתי שאין מתכנן, כל מי שיגיד, הוכחתי שאין מתכנן, מדבר שטויות מבחינה פילוסופית. אין שום אפשרות להוכיח את זה, ולכן באמת אף אחד לא טען את זה מעולם, את הטענה הזאת, שלא הוכיח שאין. רק אומרים, לא ראינו שיש. אבל להוכיח שאין אי אפשר. ולכן כל הטענה של אבולוציה ספונטנית היא לא טענה מדעית במהות, כי אין שום אפשרות בעולם להוכיח אותה. עכשיו, מבחינה לוגית, מה יותר מתקבל על הדעת? כיוון שהמדע הוא הכלי הראשון במעלה שמראה את הסדר בבריאה, ואפשר לנסח את המשפט הזה הפוך. כיוון שהיסוד החשוב ביותר שעליו נשען המדע, זאת ההנחה שהעולם מסודר, והסדר הוא זה שמפרנס את כל גלגלי המדע ומכשיריו, שהרי אם לא היה סדר אי אפשר היה ליצור חוקיות מדעית. זה שאדם לוקח היום תרופה שהמדע והטכנולוגיה יצרו לו, והוא מניח שהתרופה הזאת תפעל כפי שהיא פעלה אתמול, זה בגלל שהוא מניח שהדברים הם ברי הישנות, כלומר יש סדר. כל דבר שהוא בר הישנות בעולם שאנו צופים אליו, יש לו מתכנן. אם אדם ייקח כוס וינפץ אותה על הרצפה, הזכוכיות יתפזרו בצורה אקראית, לעולם לא יקרה בדרך הטבע שעוד כוס תתנפץ בצורה אקראית והזכוכיות יתפזרו באותה צורה. ואם רואים שזכוכיות מסודרות על הרצפה בצורה של מגן דוד, דבר כזה כן אפשר לחזור ולעשות אותו, כי דבר כזה הוא מתוכנן. אם אתה תיכנס לחדר ותראה שסדרו מגן דוד, שיש מגן דוד מצויר על הרצפה, לא יעלה בדעתך שנשפך כתם של דיו. ואם אדם בכל זאת יאמין שזה יכול לקרות מלבד, אני לא אשאיר אותו לבד אצלי בבית, שמו הוא יחשב שגם המחשב שלי נוצר מלבד והוא יכול לקחת אותו מתי שהוא רוצה. חיינו היום יומיים, אף אחד לא מאמין שדברים מסודרים נוצרו במקרה. ואתן לך דוגמה. האמריקאים שולחים חלליות לחלל כדי לחפש עדות לשידורים של יצורים מכוכבים אחרים. מה תחשב כעדות? מיליארד דולר השקיעו בשנת הכספים הזאת. אם ימצאו קרינה עם תדר מסודר, כלומר אם הקרינה היא טק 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 טק, זה יכול להיות סתם, אבל אם ימצאו קרינה טק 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 וחוזר חלילה, זה איזה סדר מורכב קצת יותר, יכול להיות שמישהו משדר את זה. למה? אולי זה במקרה? אבל ודאי שלא, הרי סדר לא נוצר במקרה. ואותם אנשים עצמם מאמינים שהמוח שלהם נוצר במקרה, שהכל נוצר במקרה בלי שום תכנון, ולזה קוראים היגיון. יש משפט של אלברט איינשטיין שבאנגלית זה נשמע חרוז, אומר, A thought sometimes makes me hazy, am I or are all the others crazy? ומחשבה שמפעם לפעם מבלבלת אותי, זה מי משוגע, או שאני משוגע, או שכל העולם משוגעים. כשמישהו מדבר איתי על אבולוציה, כך אני מרגיש. על אבולוציה בנקודה הזאת של אקראיות, אני מתכוון. ולכן, תאר לעצמך מה היה קורה, אם כשאפולו 11 או 9, אפולו 9, החללית הראשונה שנחתה על הירח, כשניל ארמסטרונג, האסטרונאוט האמריקאי, צעד את הצעדים הראשונים על הירח ועיני כל העולם כולו היו נשואות אליו, הייתה התרגשות של אופוריה בכל העולם, ואז הוא תקע בהתרגשות את הדגל האמריקאי, ולב האמריקאים התמלא גאווה, הם ניצחו את הרוסים במרוץ על החלל. ואז הוא אמר את הפסוק מתהילים פרק ח', כי יראה שמך מעשה אצבעותיך ירח וכוכבים אשר כוננת. מה אנוש כי תזכרנו ובן אדם כי תפקדנו. ואז הוא אמר את המשפט המפורסם, צעד קטן לאדם, צעד גדול, לא יודע כמה גדול ולא יודע למה גדול, ועל כך הוא אמר לאנושות. ואני בתור ילד צפיתי בדברים בנתניה של אז. תאר לעצמך מה היה קורה אם פתאום ניל ארמסטרונג היה מתכופף, היו רואים דרך המסכה שהוא מחביר, הוא היה מתכופף, הוא היה מיירים מן הארץ איזשהו מוצג, הוא היה מראה אותו לעיני המצלמות, וכל העולם היה רואה מה הוא מצא שם על אדמת הירח. מפתח שחלקו העליון פלסטי עם חור, וחלקו התחתון מתכת עם שיניים. מה הייתה ההרגשה של כל אזרחי ארצות הברית בעולם? מפח נפש. למה? מה משמעות המפתח הזה? הם לא הראשונים. רגע, אבל אולי זה נהיה במקרה. הרי אתה אמרת שהאבולוציה היא הגיונית, ואתה בעצמך אומר שהם לא הראשונים. אולי זה נהיה במקרה. כל העולם יכול היה להיווצר במקרה, וזה לא. הלאה. עוד הוכחה. שני חוקים מדעיים מודרניים מחדדים את ההבל
וראות הרוח שברעיון המקריות, ושאף אחד לא מאמין לזה באמת, כי הוא לא מתנהג כך. החוק האחד זה המפץ הגדול שהרמב"ן כתב לפני 1200 שנה, לפני 750 שנה, בשנת 1200, וג'ורג' גמוב ניסח את זה ב-1945 כתיאוריה, ופנזיאס ווילסון הוכיחו את זה בשנת 1968 באמצעות מוני גייגר, וזכו בפרס נובל בשנת 1977. והחוק השני זה חוק האנטרופיה, ונגדיר אותם. חוק האנטרופיה קובע שכל רגע קודם בזמן, העולם היה יותר מסודר. המפץ הגדול קובע שהעולם כל רגע קודם בזמן היה יותר קטן. ברגע הראשון של היקום הוא היה הכי קטן, כמו שהרמב"ן אומר, חלק אחד, והכי מסודר. שען אומן שיוצר שעון קיר ענק, אורלוגין, ושעון יד מיקרוסקופי קטן, על איזו יצירה תהיה גאוותו? לא על הקטן? האם בקטן לא רואים תחכום יותר גדול? אם הסדר שאנו רואים היום, בכל פינה, מחשב, כוס, עיגול מסודר, משולש, ישר זווית, מחייב מציאותו של מסדר, סדר הרבה יותר גדול, כי הרי כל רגע קודם בזמן העולם היה יותר מסודר, לא מעיד על כך? ובשיא הקטנות, לא מעיד על כך? ונעבור אל האדם, ונתחיל מגוף האדם. כך מולקולה של DNA. 45 חומצות אמינו. אם אתה תפרוס את המולקולה הזאת, היא תהיה חוט שאורכו מכאן ועד הירח. אם אתה תזיז אטום אחד ממקום למקום, אתה מסלף תכונות. אתה יכול ליצור נזקים בלתי הפיכים. כל דבר חייב להיות במקומו. זה יכול להיות במקרה, וזה יותר הגיוני. לסיכום הקטע הזה שאפשר לתת עליו אין סוף דוגמאות. אי אפשר להוכיח היעדר תכנון, ואפשר להוכיח תכנון. כי להוכיח תכנון פה זה דבר יש מתכנן. ודבר שיש ניתן להוכחה, דבר שאין לא ניתן להוכחה, והדברים מורחבים בספרי מסע אל עמקי ההוויה כשיטה שלמה. לעומת זאת ההיגיון הפשוט בוודאי מחייב מתכנן. אלא מה, אתה לא ראית את המתכנן? מישהו מצפה לראות אותו? מי שמצפה לראות אותו הרי הוא שוטה. שהרי כדי לראות את המהות של משהו צריך לראות את הכוליות שלו. אני אסביר מה אני מתכוון. תאטום לאדם את העיניים, תעמיד אותו במרחק של 20 סנטימטר במגדל אייפל ותוריד לו את הכיסוי מהעיניים. תשאל אותו מה זה? מה תהיה התגובה הספונטנית שלו? הוא יצעד 5 צעדים אחורה. למה? כדי לראות מה הוא רואה הוא צריך פרספקטיבה, הוא צריך לקלוט את כל המגדל בעיניו. כדי לראות את המהות הוא צריך לראות את הכוליות מלשון כל של הדבר. וגם אם הוא יראה את כל מגדל אייפל הוא לא ידע מה זה. רק אם הוא ידע כמה מסעדות יש שם, כמה מעליות יש שם, כמה משרדים יש שם, כמה ברזל הושקע שם, מה הייתה המטרה שלו, מה המשמעות של זה, אז הוא ידע את המהות, כי כדי לדעת המהות צריך לראות את הכוליות. איך אמר ארכימדס? תן לי נקודת אחיזה מחוץ לעולם, אני ארים לך את כל העולם. כדי לראות את האלוקים צריך נקודת אחיזה להקיף את הכוליות שלו, ומי יכול לעשות את זה כשאנחנו חלק מתוך המערכת? ולכן אנו גם לא מצפים לראות את האלוקים, ולכן זה שאנחנו לא רואים זה לא ראיה שאין. לעומת זאת, זה שרואים את הפרודוקציה שלו, את הפרודקשן שלו, את היצירות שלו, אנחנו רואים את חותם ידו וחותם ידו של האלוקים בכל אדם. ולכן כששאל אותי רזי ברקאי בתוכנית בגלי צהל האם יש אלוקים, אמרתי לו, מי שאומר שאין אלוקים אין לו בעיה של חוסר אמונה אלא של היעדר אינטליגנציה. זה לא שהוא לא יודע תורה אלא הוא לא מבין כלום במדע. עכשיו, מוצא האדם על פי האבולוציה עבר שלבים. בשלב הראשון האמינו בלמרקיזם שהיה עוד לפני דרווין, אבל למעשה שיטתו התפרסמה אחרי דרווין. למרק טען שתי טענות היו. טענה הראשונה הייתה שצומח יכול להתפתח מדומם, חי יכול להתפתח מצומח, ואדם מחי, זה יסוד האבולוציה הדרוויניסטית. והראיה שהייתה להם שחי יכול להתפתח מצומח, שחיידקים נוצרים ברקב של פירות, יש פה פירות צומח ופתאום נוצרים חיידקים. באו לואי פסטר וטען שזה שטויות במיץ עגבניות. החיידקים באים מן האוויר, המזוהם. והראיה שאם תשים תרבית של חיידקים במבחנה עם צמר גפן סטרילי, ותשים את זה במקום שיש אוויר צח, לא יחדרו חיידקים. עשו את הניסיון. תחרות בין תומכי הדרוויניזם ללואי פסטר שטען ההפך. העמידו מבחנות עם תרבית של חיידקים בגבהים שונים של הרי האלפים. ואני מניח שאת הניסיון הזה אתה שמעת, אתה אמרת שאתה למדת אבולוציה. העמידו את המבחנות בגבהים שונים של הרי האלפים,
התברר שלוי פסטר טעה. לפי התצפית של פסטר, ככל שהמבחנות גבוהות יותר, החיידקים צריכים להופיע פחות, כי הרי בגובה גבוה יותר, האוויר זך יותר, סטרילי יותר, והנה במבחנות הגבוהות דווקא הופיעו חיידקים. לוי פסטר הלך עם האף למטה והיה בטוח שהוא צודק, והוא לא הבין מה קרה. עד שהתברר שתומכי הדרוויניזם זייפו את הניסוי וזיהמו את המבחנות. הרי צריך להגיע לאמת המדעית. ואז עשו את הניסוי עוד פעם, ואז התברר שלוי פסטר צדק, וזה הרעיון שנמצא ביסוד הפסטור של החלב, וזה הרעיון שנמצא ביסוד קופסאות השימורים שמחזיקים אותם בוואקום כך שלא נכנס אוויר מבחוץ. ועד היום מאמיני הדרוויניזם אוכלים קופסאות שימורים, שותים חלב מפוסטר, וממשיכים להאמין בדרוויניזם שעצם המאכלים שהם אוכלים מוכיחים שלפחות הפרט הזה שבו מופרך. מה טוען למרק? למרק טוען שתכונות נרכשות מורשות. כלומר, איך נוצר הצוואר של הג'ירפה? באחו הסתובבו אנטילופות, זברות, וג'ירפות קיצרות צוואר שנקרא להם ג'יזברות. ג'יזברות חמודות נורמליות, לא עם צוואר ארוך כמו של ג'ירפה לא נורמלית של היום. אבל מכיוון שכולם היו פחות או יותר באותו גובה, אז הם קילו את העשבים בגובה צווארם, את העלים בעצים, והתחיל להיות רעב. ואז ג'ירף אחד רעב בעל יוזמה, התחיל למתוח את הצוואר כמו שעושים לילדות בצפון תאילנד, שמותחים להן את הצוואר, התחיל למתוח את הצוואר, ואז הוא הגיע לעלים גבוהים יותר. והייתה לו תכונת הישרדות. את התכונה הזאת הוא הוריש לבניו, ולאט לאט, מכיוון שכל האחים לא היה להם צוואר ארוך, לא הגיעו לאוכל, לא היה תכונת הישרדות, ולכן לאט לאט הג'ירפים האחים נעלמו, למרות שלא ברור למה לא נמצאו שרידים שלהם, אין שום שריד לכל שלבי הביניים, אבל נעזוב את זה, זה הפרחה מספקת, אבל נעזוב את זה, כך אומר הרב דסלר, אבל נעזוב את זה, ולאט לאט גם הג'ירף עם הצוואר הקצת יותר ארוך התחיל לרעוב, ואז ג'ירף אחד מסורתי נהג מנהג אבותיו בידו, ונזכר שסבא של סבא של סבא משך פעם צוואר והיה לו מה לאכול, אז גם הוא מתח את הצוואר, וכך לאט לאט נוצר הצוואר הארוך של הג'ירפה. תיאוריה מקסימה. הבעיה היא שסיפור של כיפה אדומה הוא יותר מדעי מהתיאוריה הזאת, ונה לקרוא את ספרו של ג'קסון, The Neck of the Giraffe. הסיפור של כיפה אדומה הוא סיפור מאוד הגיוני. בא זאב ובלה את הסבתא, ואחר כך פתחו אותו והוציא את הסבתא. מאוד מאוד הגיוני, הרבה יותר הגיוני מהסיפור של הג'ירף. למה? אני אסביר לך למה, אורטל. נכון שג'ירפה שיש לה צוואר ארוך יכולה לאכול עלים מלמעלה, אבל ג'ירפה צריכה גם לשתות. מה זה אומר? כדי שג'ירפה עם צוואר ארוך תוכל לחיות, היא צריכה לב חזק. מדוע? הלב הרי זו משאיבה שמזרימה דם למוח, וגם מוח של ג'ירף לא יכול לחשוב אפילו מחשבות ג'ירפיות תמימות בלי דם. הלב של הג'ירף חייב להיות משאבה שמזרימה כל הזמן דם לגובה של 6-7 מטר. הוא הלב החזק ביותר ביקום, אפילו יותר חזק משל פוליטיקאי ממוצע. בצורה כזאת הג'ירפה, שיש לה מוח אומנם קטן אבל מוח, מצליחה לחיות בלי כאבי ראש מוגזמים, ואפילו בלי משקפיים מהיעדר חמצן. אבל ג'ירף צריך גם, עכשיו, חוץ מהלב החזק, יש לג'ירף העורקים רחבים וישרים, כדי שהאדם יוכל לזרום בקלות. אבל כאמור, ג'ירף גם צריך לשתות, והוא לא רוצה להתאבד כל פעם שהוא שותה. בדרך הטבע, מה היה צריך לקרוא לג'ירף בפעם הראשונה שהתפתח לו צוואר כל כך ארוך? לג'ירף, כידוע, יש את אחד המוחות הקטנים ביותר ביקום. ברגע שהג'ירף התכופף פעם ראשונה והלב האימתני הזה מזרים את הדם באותה עוצמה, המוח היה צריך להתרסק לרסיסים לקבל שטף דם במוח. מדוע זה לא קורה? משום שלג'ירף פילי פלאים יש מערכת כפולה של מחזור דם. המחזור הדם הרגיל שפועל בשעה שהג'ירף זקוף ומזרים את הדם בהמון לעבר המוח, ומחזור דם חילופי שברגע שהג'ירף מתכופף, שסתום סותם את העורק המרכזי, ומערכת מסועפת של בריכות כמו תעלת פנמה. מתמלא דם, נסתם שסתום נפתח מהבריכה הזאת לבריכה שנייה, וכך מתווסטת זרימת הדם, ואין לי זמן להסביר את זה, אני מקווה שאני מובן, ושאתה עוקב אחריי.
אז האדם מגיע בצורה מסודרת למוח. אם כשהג'ירף היה מזדקף, היה ממשיך המחזור הזה לעבוד, הג'ירף היה מת אחרי 5 דקות מהיעדר חמצן למוח, אבל באותו רגע השסתומים נפתחים והזרימה המוגברת מתחילה. מה התפתח לפני מה? קודם התפתח הצוואר הארוך, אחר כך היה צריך לקחת לו הרבה מאוד זמן עד שיפתח מחזור כפול. בינתיים כל הג'ירפים היו מתים, כי אחרי יומיים הם מתים מצמא. אלא מה? קודם פיתח את המחזור הכפול, בשביל מה הוא פיתח את זה אם לא היה צורך, הרי דברים לא מפתחים סתם, אלא מה? הוא היה נביא הג'ירף. זה באמת מעניין. זה באמת מעניין. אלה מערכות שאנחנו קוראים להן מערכות שחייבות לפעול, להיווצר ביחד. כך למשל את העין של כל יצור בעולם. כדי שעין תראה, צריך 5 מרכיבים. קרנית, רשתית, עדשה ומרכז ראייה במוח, ומערכת עצבים מלבד כל מיני מערכות משניות כמו תאי דמעות וכן הלאה. קרנית בלי רשתית או רשתית בלי קרנית או שניהם בלי עדשה או שניהם בלי מרכז במוח או שלושתם בלי מערכת עצבים לא שווים כלום. זה לא שרואים קצת ומפתחים קצת יותר או קצת יותר. זאת מערכת שחייבת להיווצר ביחד. עכשיו, היום ידוע שהורשת תכונות נרכשות זה שטויות במיץ עגבניות, כי היום ידוע שכל התכונות קיימות בצופן הגנטי. בצופן הגנטי, והצופן הגנטי נעול בין 100 מנעולים, וכשאדם מתרגל לעשן, לא בגלל זה, בצופן הגנטי הוא נהיית לו ערובה. או יהודים שנימולים במשך אלפי שנים, לא בגלל זה חדר לצופן הגנטי ונולדים תינוקות יהודיים נימולים. משום שהצופן הגנטי נעול. אפשר לפרוץ אותו על ידי קרינה וכו', אבל לא על ידי רכישת תכונות. תכונות לא חודרות לצופן הגנטי, ולכן היום ירדו מעל המרקיזם לגמרי. ובכלל היום הכל קיבל תפנית. ובכלל, אם הידיעות המדעיות שלהם היו קיימות, דרוויניזם לא היה מתחיל. תופרים טלאי על גבי טלאי. מוצא האדם מן הקוף? זה שיש קשר בין אדם לקופים? בוודאי שיש קשר בין אדם לקופים, ויש כאלה שעושים כל מאמץ לאשש אותו, בהתנהגותם ובמחשבותיהם. יש קשר בין אדם לקופים, יש קשר בין אדם לחזיר, שניהם יכולים לחלות בצרת. יש קשר בין אדם לחולדות, שניהם יכולים לחלות בדבר. יש קשר בין אדם לקופים, שניהם יכולים לחלות בסדרה ארוכה של מחלות דם, כולל איידס. קשרים הרבה יותר חזקים מאשר בדיקת גולגלות פרימיטיבית, כפי שעשו בזמנו של דרווין. אבל הרי התורה אומרת שיש קשר בין האדם לכל סוגי בעלי החיים. הרי חזל אומרים שאדם הוא מיקרוקוסמוס, עולם קטן. הרי התורה אומרת, ויצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה. כלומר, מי האפר, שזאת הבחינה הנמוכה ביותר, עד האדם, התכונות של כל היצורים מקופלים באדם. אלא מה, האם זה התפתח באופן ספונטני מקוף? נו. אולי הקוף נסוג מן האדם? כפי שטוענים ג'רמי ג'רפס וג'ון גריבן, שוודאי שמעת על המחקר שלהם, שתורגם לפני 3 שנים, מחקר שפורסם לפני 10 שנים, ותורגם לפני 3 שנים, תורגם לפני 3 שנים תחת הכותרת חידת הקוף, וצבי ענאי כתב מאמר מאוד אוהד לתזה שלהם, והם טוענים שהאבולוציה הלכה הפוך, הקופים והשימפנזים מקורם באדם. ואם כך הדבר, המקור הראשון לרעיון הזה זה גמרא כידוע, מסכת סנהדרין דף קט עמוד א' בשורה הראשונה בשורות הרחבות, שהגמרא אומרת שבדור הפלגה חלקם הפכו לקופים. אלא מה? שזה עוד לא האדם שעליו מדברת התורה. הרי התורה לא מדברת על אדם שהוא רק מערכת פיזיולוגית. הרי התורה מדברת על ויפח באפיו נשמת חיים ויהי האדם לנפש חיה. אף אחד בעולם לא טען מעולם שנשמה במשמעות שהתורה מדברת עליה יכולה להתפתח מקוף. אלא מה? קודם כל מאמינים שאין באדם נשמה, ואת זה אי אפשר להוכיח, כי אי אפשר להוכיח שאין, והיום יש הרבה הוכחות שיש. קודם כל טוענים שאין באדם נשמה, ואז אומרים אולי יתפתח מקוף. אבל אם אין באדם נשמה, אז כבר אז אין מה לדבר עם התורה. הדרוויניזם חייב היה לצמוח רק במאה ה-19, שהפילוסופיה השלטת הייתה המטריאליזם. דרוויניזם בלי מטריאליזם זה כמו ים בלי מים. זה כמו ערס של נחש בלי נחש. משום שמי שלא חומרני ומבין שיש באדם מהות רוחנית, לא היה עולה על הדעת שדבר כזה יכול להתפתח מקוף. והרי זה האדם שעליו מדברת התורה. אז הוויכוח זה לא אם האדם בא מקוף או לא, אלא אם יש נשמה באדם או לא. וזה אפשר להוכיח ב-100,000 הוכחות. מ-NDE, Near Death Experiences, חוויות של מוות קליני. מהוכחות פסיכולוגיות שפרופסור פנפילד מביא, ולא נרחיב את הדיבור כאן, אבל על זה הדיבור, וזה בכלל לא בתחום המדע.
זאת לא שאלה שהמדע יכול בכלל להגיע אליה. זה מעל ומעבר לגבולות השגתו של המדע, העניין הזה. מה זה נקרא יצירת האישה מן האיש? כלום שכחת? או לא למדת את מה שכתוב בספר בראשית פרק ה', כשהתורה מספרת על סיכום חייו של אדם הראשון, מסכמת את זה בקיצור ואומרת ככה, זה ספר תולדות אדם, ביום בו אלוקים אדם, בדמות אלוקים עשה אותו, זכר ונקבה בראם, ויברא אותם, ויקרא את שמם אדם, ביום היבראם. מה זה צלע? אתה מתבלבל עם השפה העברית, המודרנית, שבינה לבין לשון הקודש יש הבדלים רבים. בשפה העברית צלעות החזה נקראים צלע. אבל בלשון הקודש לא זו המשמעות של צלע. צלע בלשון הקודש זה צד. צד. צלע המשכן תימנה, כמו שכתוב. האדם מורכב משתי חלקים מותאמים זה לזה. חלק אחד זה נשמת הזכר, וחלק השני זה נשמת הנקבה. חלק אחד זה מערכת פיזיולוגית של זכר, וחלק שני מערכת פיזיולוגית של נקבה. והעובדה שאדם מחולק לזכר ונקבה, וכל היצורים בעולם גם כן, יצורים החיים, זה אחת ממכות המוות של האבולוציה. משום שאיך, מה התפתח ממה? זכר מנקבה או נקבה מזכר? איך זה קרה? אין על זה תשובה. בוודאי שנוצרו במקביל זכר ונקבה בראם. אלא מה? הניסור של יצירת האישה מצלעו של האדם, אין איזה שום קשר למה שהתחלת לרמוז וקטעתי באמצע, משום שברדיו שלנו, להבדיל ממערכות אחרות, לא מזכירים עניינים שבצניעות. זה המוסר שמקובל על היהדות מאז ומעולם, ושנפרץ בעולם הזה בבחינת תשת אדם כדגי הים. לכן נצרתי אותך בדבריך. אין איזה שום קשר, אדרבה ואדרבה. התורה מתייחסת בכבוד לאישה כפי ששום מערכת בעולם המודרני לא מעלה בדעתה להתייחס. האישה מקבילה לשכינה בבית קודשי הקודשים, כמו שאומר ספר הזוהר. יותר קרובה לשלמות מן האיש, כמו שאומר מהר"ל מפראג בדרוש על התורה. יותר קרובה לשאנן ולהשקד ולעולם הבא. ולכן הם הדברים שאמרתי. אבולוציה בנקודה שהיא מנסה להתמודד עם התורה לא מתיימרת בכלל להיות מדע. וזה לא הגיוני. לעומת זאת התורה מדברת בהיגיון. ואגב, מה שאתה אמרת שהתורה בנויה על אמונה, זה פשוט לא מתאים לא למציאות ולא למה שהתורה טוענת על עצמה. שהרי התורה טוענת שזאת מערכת של ידיעה, וידעת היום ושבות הלבביך, ואנו עושים את זה בסדנאות, בסמינרים, וגם בספרים ובשאר אמצעי המחשה. משפט אחרון שאני רוצה לומר לך על מה שאתה אמרת, לפי דעתי, אם שמת לב, לפי דעתי לא הופיע בשום מקום שאני דיברתי. כי המילה לפי דעתי היא מילה לא לגיטימית. דעתי חשובה כאפר האדמה בעניין זה. הדברים צריכים לדבר בעד עצמם. אין פה עניין של אינטואיציה, אין פה עניין של הרגשות, אין פה עניין של כל אחד יביע את השקפתו ואת דעתו. יש פה עניין מדעי שצריך להוכיח ושניתן להוכיח. וההוכחה פועלת רק בכיוון אחד, של אמיתות התורה ומציאות האלוקים, והבלות כל אלה שטוענים שדברים מורכבים יכולים לבצר במקרה, או ניסיון להתעלם מהעובדה שכשהתורה מדברת על אדם, היא מדברת על גוף ונשמה, ובמבט כזה כל קשר לבעלי חיים לא קיים פשוט. תודה רבה. כן. תחר רגע, כבוד הרב. כן, בבקשה. רציתי להגיב על מספר דברים שאמרת, כן? כן. אבל פשוט, קודם כל תרשה לי להריצך כמעט, להריחה על הידע שהפגנת, שזה ממש מדהים. דבר שני, מקליטים את השיחה הזאת, ופשוט, היו המון דברים שרציתי להגיב עליהם. כמו שאם תגיד שתיקח סיכה ותשים באדם, הוא יצעק, איי, ואם תדקור פולקסווגן סיכה, או מטוס ג'אמבו 747-400, המטוס לא יצעק, בעוד האדם יצעק. אורטל, אתה מביא הבדל, יש עוד כמה הבדלים בין אדם לג'מבו. ג'מבו מסוגל לעוף ואדם לא, דווקא לטובת הג'מבו. ההבדל הזה הוא לא רלוונטי בכלל. לאדם יש תאי עצבים ולג'מבו לא, כי לאדם יש נפש ולג'מבו לא. ההבדל הזה הוא רק לטובתי. זה שאדם צועק, זה שאדם מרגיש, זה שאדם כואב לו, זה מראה את מה שאמרתי בסוף. אבל מה זה נוגע לעניין סדר ומסדר? מה זה משנה אם הסדר הוא סדר מולקולרי
או הסדר הוא יותר מתוחכם. אתה אומר דבר הפוך. אני אמרתי ג'מבו בוודאי לא נוצר מאליו. אתה אומר, אבל זה לא דומה, כי האדם הוא עוד יותר מורכב, שהרי האדם גם יכול להרגיש. אז קל בחומר שלא נוצר מאליו. על זה אמר פעם מישהו, מום מצא בקלה שעיני היפות. כן, אורטל, בבקשה. כן, טוב. דבר נוסף, מדבריך נשמע כאילו אני לא מאמין באלוהים. אני מאמין באלוהים, אבל בצורה שונה, כן? מאיפה לך את הצורה השונה? אני אגיד לך, אני גם כן לא מאמין באלוקים בגלל שאני מאמין. אני מאמין באלוקים כי אני יודע שיש אלוקים, כי למדתי זה בתורה, שאני יודע שהיא אמת. מניין לך המודל כלשהו של אלוקים? רק שנייה, תן לי לסיים בקשה, איך אני מאמין באלוקים. בבקשה, בבקשה. אני מאמין שהקבה התחיל, אתה יכול לקרוא לו איך שאתה רוצה, כיום ואז. הקדוש ברוך הוא, כן. יש לו שמות שונים בתורה עצמה. לא, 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 אורטל. אורטל, תעשה איתי חסד. זה פשוט, אני לא יודע אם לצעוק או לצחוק. עזוב את התורה. כשיש שמות שונים בתורה עצמה, זה לא רלוונטי, כי השמות השונים זה שמות של צורות שבה הנהגות אלוקיות מתגלות בעולם. זה לא רלוונטי. אנא. רק תן לי לסיים. בבקשה. רק תן לי לסיים את כל המשפט, את כל מה שאני רוצה לומר. אבל עזוב את התורה. מכיוון שאז אני מתחיל לאבד את עצמי. כן, כן. איפה הייתי? אמרת שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא בצורה אחרת. כן, אני מאמין שהקבה התחיל, אבל הוא לא המשיך. הקדוש ברוך הוא התחיל אבל לא המשיך. אני בהחלט מאמין שהוא יצר יש מאין, ומשם אני מאמין בהתפתחות. עכשיו, מאחר ואני, כן, אין לי ידע רב כל כך כמו שלך לדוגמה, ולכן אני לא יכול להרשות לעצמי להסתבך בתור עצמו המפץ הגדול שהזכרת, או איך קראת איזה אנטפזיה, משהו כזה שהזכרת, ונושאים אחרים ורבים. כמובן שאז, כמו אז, שהיה את שאנשים ניסו להסביר תופעות טבע בסיסיות, וכשלא הצליחו, נתנו לזה את ההסבר שאלוהים יצר, אלוהים עשה, זה עוד שכיום, כן? כן. היום שאנחנו יכולים להסביר אותם, אז מנסים להסביר תופעות טבע אחרות שעדיין אנחנו לא מסוגלים להסביר, גם כן כשאלוהים עשה, ואני משער שבעוד כמה וכמה שנים, כמעט בטוח אני שתיאוריות שתופעות אלה גם כן יוסברו. אורטל, אתה נאחז בקרנות המזבח, אבל זה לא יעזור, ואני אסביר לך למה. קודם כל, אני חוזר ואומר, לפי דעתי, זה לא משפט לגיטימי כשמדברים על עובדות, ואני מדבר על עובדות. כשאתה בא ואומר, אולי האלוקים ברא את העולם וחלילה חדל מלהמשיך אותו, הדברים לא מסתדרים לא עם המציאות המדעית של היום, ולא עם ההיגיון הפילוסופי המקובל היום. שהרי, לא עם ההיגיון הפיזיקלי, אני מתכוון שהוא מקובל היום. היום ידוע שזמן קיים רק במקום שיש חומר. ברגע שאתה מסכים שיש מציאות שבראה את החומר, כלומר שהיא לא חומרית, בעצם היותה לא חומרית היא מעבר לזמן. ואם היא מעבר לזמן לא שייך המושג חידלון לגביה, כי משהו מעבר לזמן קיים תמיד. ולכן בעצם ההגדרה שאתה אומר, אני מסכים שאלוקים קיים וברא את העולם, לא שייך להמשיך ולומר, הוא חדל חלילה. ב', לפי מה שדיברנו ולפי תיאוריות מדעיות מקובלות היום, כל המציאות של חוקי הטבע היסודיים היו קיימים בפוטנציאל ברגע הבריאה הראשון. ומילא כל מה שקורה בהמשך זה פועל יוצא. ג', אנו מוכיחים השגחת האלוקים על ידי שאנו רואים בתוך התורה נבואות שמתגשמות, וזה נושא לאורך כל הדרך, ולכן בלי לעבור את ההוכחות על מציאות התורה, על מיתות התורה, כל הדברים שאנחנו מדברים הם דברי הבל. ג', כשאתה אומר שהיו תופעות טבע שלא היו מוסברות ולכן יצרו את המושג אלוקות, זו פסיכולוגיה פרוידיאנית בגרוש, שכל מי שהתקדם עם התקדמות הפסיכולוגיה יודע שאין לה על מה להסתמך. הפסיכולוגיה הזאת נכונה בתנאי שאין הוכחות שיש אלוקים. אני לא צריך אלוקים כדי להסביר משהו. יש לי הוכחות פונטליות על מציאות האלוקים, ועד רבה, ככל שהמדע ימשיך ויסביר תופעות, מציאות האלוקים רק תתברר וגדלותו תגדל לאין שיעור יותר. אני מסכים שמחר מוחרתיים המדע ימשיך ויסביר תופעות. אבל איך אמר פסקל? מה המדע עוסק בסך הכל? מנפח בלון בחלל האינסוף, כשהבלון גדל, אבל המגע של הבלון עם האינסוף גדל גם כן. דיינו, ככל שאנחנו יודעים, אנחנו יודעים יותר כמה שאנחנו צריכים להתפעל ממה שאין אנו יודעים. המדע מסביר תופעות טבע, והמדע מסביר עוד פרטי פרטים בתופעות הטבע, אבל אנחנו נמצאים בהסבר האחרון. הסבירו כבר את כל תופעות הטבע. מה פירוש הסבירו?
עקבו אחרי החוקיות שלהם. עקבו אחרי החוקיות שלהם. אבל אני שואל, מי יצר את החוקיות שקיימת גם היום? ואגב, אחת התשובות להראות השגחה בזמן אמיתי, זה תורת הקוונטים. הרי תורת הקוונטים העבירה את הפיזיקה מהרמה הדטרמיניסטית לרמה הסטטיסטית. משמעות הדברים היא כך, אם בפילוסופיה, בפיזיקה הניוטוניאנית יצרו חוקים לגבי התנהגות של חלקיקים בודדים, ורימו את עצמם שיכולים להבין כיצד החלקיקים, כל חלקיק וחלקיק פועל בזמן מסוים, היום ידוע שאין חוקים על חלקיקים, ויש חוקים על קוונטות, מלשון קוונטיטי, על כמויות של פעילויות של חלקיקים.